תגידו, למה במערכת הבחירות שלנו לא מדברים על העוני, הגזענות, הפסקת הכיבוש וחתירה לשלום? ומה עם משבר האקלים? במקום זה אנחנו מקבלים את... זה ראש ממשלה היסטרי. מה שכחול לבן מכרה לציבור היה בלוף. הולכת שולל, הטלת פחד. תתבייש לך. הדברים הם שקר וכזב. היי, אני לוס וזה מגזין האקטואליה של החברתית. והפעם על הבחירות. מפאנל בחירות שהתמקד בעוני ואי ביטחון תזונתי, נעדרו מפלגות השלטון שהוזמנו אליו, כך שהקהל נאלץ להסתפק בלשמוע פתרונות לעוני מפי מפלגות האופוזיציה, שמקוות הפעם להצליח להרכיב את הממשלה. בסופו של דבר יש פה מאבק בין מדיניות סוציאל דמוקרטית שלוקחת מאיפה שיש ומעבירה לאיפה שאין, אבל עיני לא צרה במי שיש לו, אבל הוא קיבל משהו גם בזכות המדינה הזאת. ולכן המדיניות של העבודה גשר היא לדעת ולהעביר חזרה את הדבר הזה. צריך לנגוס יותר בתקציבים של הטייקונים הגדולים והחברות הגדולות. שתבינו, אחוזי מס הכנסה שמשלמים החברות על הרווחים שלהם הוא הרבה יותר קטן ממה שאני ואתה כאזרח פשוט משלמים על ההכנסה שלנו, והגיע הזמן שזה ישתני. אי אפשר להתעלם מהעובדה שסדר העדיפויות במדינה הזו בהקצאת התקציבים הוא מעוות, הוא נכנס לשמר את הכיבוש ולשמר את ההתנחלויות, ושם זורם הכסף ואף אחד לא שואל. אם הרשימה המשותפת ועבודה גשר הצביעו על הצורך לשנות סדרי עדיפויות, נציג כחול לבן התמקד בצורך להחליף את השלטון, ואז הכל יהיה בסדר. בשביל לפתור את סוגיות העוני או לצמצם פערים בחברה הישראלית, צריך להחליף מדיניות. כדי להחליף מדיניות, מה לעשות? צריך שכחול לבן תהיה מפלגה שתרכיב את הממשלה הבאה. יש פה גם קהל לא שגרתי, ובאו ח"כים שבאמת אכפת להם, וזה איזשהו דיאלוג, שאני מקווה שהוא גם דיאלוג מתמשך, וימשיך אחר כך גם לשינוי מדיניות. פנינו במשך כשבועיים שלושה, יום יום, שעה שעה, ולא היה אף אחד, לא מהליכוד, לא משס ולא מימינה שנאות לבוא לפה היום. ישראל ביתנו היה מועמד שהתחייב להגיע ונבצר ממנו להגיע. לא היה מישהו אחר במפלגה שיכל להרים את הדגל הזה. לא רק העוני נהדר משיח הבחירות, אלא גם משבר האקלים ואי העמידה ביעדים שהממשלה התחייבה אליהם. כדי להתמודד עם משבר האקלים, כיפת ברזל לא תעזור, אלא דווקא שיתופי פעולה עם המדינות השכנות בנושאים כמו מים, אנרגיה, זיהום וכדומה. תנועת עומדים ביחד קיימה יום עיון שהציג את משבר האקלים כמשבר פוליטי, הקשור לשיטה הכלכלית והפגיעה המיידית, שוב, בעניים. תראו, אני חושב שישראל המדינה היחידה שלא עשתה קמפיין ממשלתי בנושא האקלים, משבר האקלים, כן? אני מכיר קמפיינים שונים שנעשו בצרפת, גרמניה, וכו וכו, שהמדינה שמה משאבים כדי שהדיסקט יתחלף אצל הציבור. בישראל נעדה, שום דבר כזה. רוב האנשים בכלל לא מודעים שאנחנו חיים במשבר. עכשיו תגידו לי, איך אפשר להגיע למצב שבו יש דברים כל כך דרמטיים שיודעים אותם, האמת, משנות ה-50, ובכל זאת, רוב הציבור לא יודע אותם. אז לכן הדרישה הראשונה היא מהממשלות, קודם כל מהממשלות, אבל גם מכל אחד מאיתנו, זה תאמרו את האמת ותכירו את האמת ותלמדו את האמת. דבר שני, זה שתפעלו עכשיו, לא בעתיד, אין לנו זמן בכלל, צריך עכשיו לעשות את הטרנספורמציה. והדרישה השלישית היא, תחשבו מחדש על המנגנונים הדמוקרטיים. המערכת הפוליטית הנוכחית הוכיחה שהיא לא מסוגלת לייצר את השינוי הגדול שצריך. את הפאנל המלא תוכלו לראות באתר הטלוויזיה החברתית. מפלגות המרכז והשמאל ויתרו על הקול הרוסי. שאלתם את עצמכם למה? איך זה קרה? כתבה שעוסקת באובדן האמון בין מפלגות המרכז-שמאל לציבור הרוסי בארץ, תעלה לאתר חברתית בימים הקרובים. ובינתיים, קבלו טעימה מהכתבה. יש איזושהי אכזבה הדדית בין שמאל-מרכז לבין הקהילה דוברי רוסית. טולקה נתניהו, טולקה ליכוד, טולקה מחל, טולקה מחל. מוי סטרן יש מנהיני שרוסקי, נראה לנו נפטרתי סילי, אני פסיד. Встроенными рядами будут голосовать за Либермана, и поэтому Бог с ними, пусть вот Либерман с ними и общается. היה לנו מטה דוברי רוסית ב-2013, ב-2015 הוא היה קטן יותר. חושבת שבאיזשהו מקום היה איזה רגע של ויתור. אני יותר סיפור שדברת את זה. Я обращался раз шесть с момента, как он стал. אין שום כוח שמאל.
הם פשוט לא נמצאים, הם לא בשיח, הם לא יכולים לנצח בלוטו, הם לא קנו כרטיס. יש מי שיודע לעשות את העבודה. דמיינו לכם שהרשימה הערבית המשותפת תשב בקואליציה. האם זה היה עוזר להם לטפל במצוקת הדיור של החברה הערבית? רוב תוכניות המתאר ביישובים הערביים או שלא מאושרות או שלוקח שנים לאשר אותן. תושבים רבים נאלצים לבנות על אדמה פרטית בלי שתוכנית המתאר אושרה, ואז הם מקבלים צווי הריסה. ולערבים, כידוע, הורסים באמת, גם כשגרה בנגב וגם בערים המרכזיות. למשל בקלנסואה, שם הייתה הריסת בתים מסיבית ותוכניות המתאר אושרו 15 שנים לאחר שהגישו אותן. مشكله التخطيط والبناء ليست مشكله ليست مشكله كلنسوي فقط بل مشكله الوسط العربي في داخل دوله اسرائيل خارطه الهيكليه التي اعدت سنه 2002 صدقوا عليها بال 2017 بتلو في تطلبات الكلنسوي لسنه 2001 يعني هذه كلها ما جابتش جديد لكلنسوي بدهم يحشرونا بدهم يضغطونا راح نكمل في البناء حلول القانون مش مساعدنا الدوله بتساعدناش كثير هذا مش سر الكتابه مليئه على مصكات الديو بكلانسوا تعالى لاطر التلفزيون الخبراتيه بايام القربين عشان نعمل انبوكسينج لتفاهه של הצבעת מחאה او بمילים אחרות מי שרוצים להשפיע בלי להצביע פתק לבן. המחשבה שפתק לבן משמש כהבעת מחאה שאין למי להצביע היא טעות די רווחת. למעשה, בישראל, הפתקים הלבנים נחשבים ככל פסול ולא יותר, כך שמחאה זה לא. דונלד דאק. יש מקומות בעולם בהם אפשר לכתוב על פתק לבן שם כלשהו שאינו מבין המועמדים. בשוודיה ובפינלנד, הצבעת מחאה נפוצה היא עבור דונלד דאק, אם כי הוא אף פעם לא קיבל מספיק קולות כדי להיכנס לפרלמנט. לפעמים הצבעת מחאה יכולה לשנות את המפה הפוליטית. מפלגת הגמלאים, זוכרים אותה? ההפתעה של הבחירות לכנסת ה-17, שזכתה בשבעה מנדטים מעל לכל התחזיות. בניתוחים שנעשו אז, שיעורי הצבעה הגבוהים למפלגה הוסברו כהצבעת מחאה כנגד המדיניות הכלכלית שפגעה בשכבות החלשות, וכביטוי של ייאוש מהפוליטיקה הישראלית. האם לדעתכם תהיה הצבעת מחאה גם בבחירות האלה? איימן עודה, רשימה המשותפת. מאז שנות ה-70, שיעורי הצבעה ביישובים הערביים נמוכים יותר מאשר ביישובים היהודיים. אבל בבחירות 2013, ובמיוחד ב-2015, הפער הצטמצם. ואז הגיעו בחירות 2019, ושיעורי הצבעה ביישובים הערביים שוב ירדו לפחות מ-50%. מחאה בעקבות חוק הלאום, אכזבה מהתפצלות הרשימה המשותפת, כנראה שיש הרבה סיבות. מתקות, ים. המקום האולטימטיבי לבלות בו את יום השבתון למי שבוחרים שלא לבחור. אחרי 3 מערכות בחירות רצופות שבהם עלה שיעור הצבעה, במערכת הבחירות האחרונה נרשמה דווקא ירידה של כמעט 4% לעומת בחירות 2015. האם אי הצבעה היא ביטוי למחאה, ייאוש או סתם עצלנות? הקופסה כבר ריקה והבחירות מתקרבות. אז האם רק מי שמצביע משפיע? אולי גם מי שלא מצביע משפיע? השתתפות בבחירות מחזקת את המשטר הנוכחי. אולי פוליטיקה של התנגדות צריכה כאקט הצהרתי, דווקא לא להיות חלק ממנו? אני אחשוב על זה בים, אחרי שאצביע כמובן. ומה אתן חושבות על מי שלא מצביע? ספרו לי בתגובות. אם אתם עדיין מתלבטים למי להצביע, הנה ניסוי מחשבתי שיעזור לכם להחליט במי לבחור. נגיד שאתם לא יודעים מי תהיו לאחר הבחירות לכנסת. גבר, אישה, פלסטינית, מזרחי, חולת סרטן, פועל ניקיון או בעלת הון. באיזה מפלגה תבחרו? ההנחה היא שכולנו נרצה להבטיח צדק והוגנות לכל אחד מהסטטוסים החברתיים, כי הרי אנחנו נוכל למצוא את עצמנו שם לאחר הבחירות. הניסוי הזה הוא לא המצאה שלנו, אלא מבוסס על תיאוריית הצדק של הפילוסוף ג'ון רולס, מסך הבערות. אם היינו פועלים כמו הניסוי המחשבתי הזה, המפלגה שדוגלת בשוויון ובצדק המרבי לכולם, הייתה המפלגה הזוכה. ניסוי מחשבתי מעניין, נסו אותו ביום הבחירות. למורות ולמורים, תוכלו למצוא באתר של עמותת קדמה מערך שיעור לקראת הבחירות המבוסס על התיאוריה של מסך הבערות. אולי לדור הבא הניסוי המחשבתי הזה יעזור. אנחנו סיימנו להפעם. מזמינות אתכן להגיב פה למטה, לשאול אותנו שאלות פרובוקטיביות, לאתגר ולחדש לנו. בשביל זה אנחנו פה. אל תהססו גם ללחוץ על שיתוף, כך שעוד אנשים יגיעו לתכנים של החברתית, כדי להחזיר את הנושאים החברתיים לקדמת הבמה. להתראות במהדורה הבאה.